שלום ואחר צהריים טובים, היום במהדורה של אינטראקטיב ישראל, כל מה שחשוב לכם לדעת בעולם המסחר. חטיבת המחקר של מורגן סטנלי פרסמה דוח שטוען שמחירי הבתים בארצות הברית ייפלו בשנה הקרובה. לפי הדוח, מחירי הבתים צפויים להמשיך לרדת ויסיימו את שנת 2023 במחירי תחילת השנה. כמו כן, חטיבת המחקר צופה שבשנת 2024 ממוצע מחירי הבתים ירד בשני אחוזים נוספים. לפי הדוח, הסיבות לירידה הן חוסר כדאיות ברכישת בתים כתוצאה מהעלאות הריבית שנמצאת כעת ברמה גבוהה, לצד גידול בהיצע הדירות. הדוח מגיע לאחר שמחירי הדירות עלו חודש רביעי ברציפות, אחרי שבחודש מאי בלבד הם עלו בשבע עשיריות האחוז. לפי פלטפורמת מכירת והשכרה דירות יד שנייה זילו, מחיר בית ממוצע בארצות הברית עומד כיום על 349 אלף דולר, עלייה של 1.2 בהשוואה לעלות בית ממוצע לפני שנה. אביס בדג'ט גרופ פרסמה לאחרונה את הדו"ח לרבעון השני של השנה, שבו הכתה את תחזיות הרווח, אך פספסה בתחזיות ההכנסות. דילרית הרכבים דיווחה על הכנסות של 3.12 מיליארד דולר, כ-90 מיליון דולרים מתחת לצפי. עם זאת, החברה דיווחה על רווח למניה של 11 דולר, משמעותית מעבר לתחזית, שעמדה על 9 דולר. ו-44 סנט אביס בדג'ט גרופ ציינה שעונת חופשות הקיץ התאפיינה בביקוש גבוה בהרבה מהממוצע להשכרות רכבים, מה שהוביל החדה ברווחי החברה ולהעלאת מחירי שכירויות הרכבים. מניית חברת הרכבים החשמליים עלתה ב-34% מתחילת השנה, מעבר לביצועי מדד השוק S&P 500, שנפצעו חיובית של 20%. האינדיקטור המפורסם של וורן באפט, אשר לכבודו נקרא אינדיקטור באפט, הגיע ל-171%, אחוזים, שיא שלא נראה מאז בועת ה קום. האינדיקטור מעריך את השווי הריאלי בשווקים, אך הגיע לרמת שיא על רקע עליות חדות מאוד בשווקים, בשל טרפת הבינה המלאכותית AI, ציפיות להורדת ריבית בעתיד הקרוב, ונחיתה רכה בכלכלה האמריקאית. מנהל ההשקעות המפורסם ציין שהמדד הוא כנראה האינדיקטור הטוב ביותר להערכת שווי חברות ושווי מדדים. וורן שהמדד שלו הגיע ל-100 אחוזים, אך מתכנן לקנות חברות רק אחרי שהמדד ירד ל-70-80 אחוזים. מאותה השנה מדד השוק האמריקאי S&P 500 נפל בעוד 30 אחוזים עד לתחתית שנרשמה ב-2002, בדיוק בהתאם לתחזית של באפט, וסגר בירידה כוללת של 50 אחוזים בשלוש שנים. כמו כן, האסדק עצמו נפל ביותר מ-80 אחוזים במשבר דוט קום הידוע לשמצה, שפגע יותר מכל בחברות הטכנולוגיות, כתוצאה מתמחור יתר שהפך לבועה. זהו, עד כאן המהדורה של ניטראקטיב ישראל. אני שירדה, אומר תודה שהייתם איתנו ונהיה כאן שוב גם מחר. להתראות.